לראות למשל הן בנויות בצורה שהשיניים מוגבלות כלפי פנים על הפה, ככה שאם הם לוקחים ביס, הן היחידות שיכולות להחליט אם יש אחר או לא, ואם הן מחליטות או שלא. חבל, כן, חבל, כי אנשים יודעו אצבעות ושולחות. אנדמי, אם מישהו מכיר את המילה אנדמי, זה ייחודי במקום מסוים, אז הוא ייחודי. הצורה כמובן הנחשית הזאת, אני מאוד אהבתי זה שכמו שאתם רואים הם עוברים בין האלמוגים, ככה בעצם תרופים, מחכים שרגעים יתחברו להם בתוך האלמוגים, הם מתאחדים להם בין לבין, והם מקבלים משנוש קל. מה זאת אומרת, רגעים, כי יש המון מזור, זה מה שאומרים, אנחנו מביאים להם הרבה אוכל באמת, כשהם מקבלים אוכל, אז הם לא מנסים לצור, לא נפס להם כבר, נראה אפילו שהדגים האלה מחזרים בהם באים בהם ועם הסתפים עובדים להם בפנים, אני לא אצרוז. אישורים כמובן, אנחנו כדי לשמר בו. כן, אבל זה כבר לא. עד הרבה זמן, ששום יהיו טובה יהיו. הרבה יותר יפות, כן. גם עצמאים היו יותר טובים. 110 עכשיו. בנסף לגב, המבנה הארוך הזה יכול להיות גם נכניס עליו גדול, כי המורה מהחמור כבר נכנסים לתוך הדוקים. חלק אחורי של המורנו של הצבא יכולים להיות פגיעים, יכולים להישאר בחוץ בזמן שהם מנסים לאכול משהו ואת הגחיר יכול לבוא ולמדיסים. אז הם גם תתנו לזה מין מנגנון מדהים, הם חופרים את עצמם בתוך החורץ ומוצאים רק את הראש כדי שהם יוכלו לקשור ואם יעבור דגי, אנחנו גם חשש. באמת דגים מקבלים את זה, מקבלים עכשיו מה לאוכל. אנחנו תמיד חולקים לאחר שואלים אותם בקצת זמן, נותנים להם לגדול, מאכילים אותם, משחררים אותם בחזרה לטבע ובקרוב תהיה לנו חדשה שוב. אבל אני יכול להסביר לכם פחות או יותר עם התמונה על הצמודות שלנו. זה סוג של פיללון. יש כמה דגים שעשו את זה. אז מיוחד מאוד תמונים, כשהם נולדים, היא הייתה, הבנה שהייתה לנו הייתה גם לפני זה בהיריון, היא ילדה בין 50-60 אלף ילדים קטנים. הם בגודל ממש מיקרוס, כמעט כאילו מקסורי גוש קטן, מלא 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 מלא. אספנו אותם, אנחנו מגדלים אותם, ובהמשך אנחנו גם נשחרר אותם על הים. מה שמביאים לזכר ולנקבה, לנקבה יש לכולם, גם לזכר וגם לנקבה יש שמונה זרועות, אבל ההבדל היחיד, אצל הנקבה כל הזרועות יהיו נקודות הצמדה, ואצל זכר, אחת מהזרועות היא בעצם תהיה חלקה כבן החלוטין. ממש היא פותחת בעצמה ומציגה לעצמה את האוכל, ותמיד חשוב לגבי בקליניק שהיא חושבת בעצם סרטן, נותנים לה לבוק בצורה משנה, אפילו אם הם גם שמים ממש חוט ברזל ובתוכה סרטים, של לבוק משנה, ולא באמת רוצים. מה שעוד עוד יותר מיוחד בהם זה באמת שמסוגלים, יש להם מגיעות עצמה מאוד מאוד מתקדם, הם כמובן יכולים להחליט את הצבעים שלהם, לא לכל הגבלים, אבל לארבע עצמאים שונים יכולה להיות דברה, היא יכולה להיות חומן, היא יכולה להיות אדלטלן, היא יכולה להיות אפילו סלע. והיא ממש משנה את כל הצבעים האלה, היא יכולה לשלב אפילו בין כמה צבעים, אז בעיקר זה כדי להציע את האויים האויים. כמו אלמוגי המוח שהם מאוד עיגולים כאלה, אז האור שלה היא חלקת והגול, ככה היא תתאים את עצמה הסביבה, אבל אם היא תחיה במקום שיש אלמוגים חדים ומשוננים מאוד, אז היא תשלט את הרכב של האור שלה ממש לקוצנית. לא בעיה. אז זה ממש ממש מדהים לראות, כי היא עושה את זה בשליטה ממש מושלמת.